לדבר, אם יש לך זמן בערב, מתי שאת רוצה. זהו, אחרי זה, אתה יודע, עכשיו, זה תקופה של החופש הגדול, והבטחתי להם שאני לוקחת אותם היום גם זה, לדודה, ועושים לעשות כיף, קניון וכל השטויות האלה. אבל בוא, ככה, אם כבר התקשרת, אז אני רוצה ככה כן לדבר איתך. אני מבינה שאתה במקום יעקב בן יששכר, או מה? זאת אומרת, אני לא יודעת איך זה עובד, אני רוצה לדבר עם מישהו שיעזור. אוקיי, אני אסביר לך משהו. אני ויעקב בן יששכר הייתי פעם פעיל בעמותה שלו, היום אני לא פעיל בעמותה שלו. אוקיי. אבל אני כן פעיל בעמותות וכן מסייע אנשים שצריכים סיוע, הכוונה, ייעוץ, קשר עם אנשי מקצוע בכל מיני תחומים, בכל הנושאים האלה. ככה שאם את צריכה עזרה לסיוע או משהו, מה שאת צריכה בכיף, מה שאני יכול לעזור, איזה חמוד אתה. יכול להליך חופשי. איזה חמוד. לא, זה מדהים, כי גם אתם כאלה חמודים בפייסבוק, וגם אתם מתקשרים, וגם אתם שואלים, שזה דבר מדהים בעיניי, כי אני כתבתי לבטי, שהיא מקסימה בפני עצמה, כתבתי לה גם גם כתבתי, אני לא יודעת אם ראית את מה שכתבתי על זה, נכון? על הציר. שפניתי גם אני לא יודעת, כל מיני שמות כאלה, התנועה לאיחוד משפחות, משהו כזה, במצוקה. אז פניתי אליהם ולא יודעת, לא קיבלתי שום מענה, שום יחס, שום התייחסות, שום דבר. וזהו, ולילך שאלה אותי כל מיני שאלות ככה מוזרות, אם הם ביקשו ממני כסף, אם רצו ממני מסמכים, לא יודעת על מה מדובר. אז אמרתי שעדיין לא הגעתי למקום הזה. בואי נתקדם קדימה. מה בדיוק הבעיה שלך? הבעיה שלי... רווחה, אישי, מול הבעל או הגרוש? הוא לא גרוש, הוא בעלי, הוא עדיין בעלי. אני שוקלת ברצינות גירושים, מהסיבה שהוא, אני לא יודעת מה, הוא כבר שנה זה ככה. תראה, שנה לקח לי להתלבט, עד עכשיו זה היה חברות, עד שכבר הרגשתי שחברות לא יכולות לעזור לי. ותשמע, אני אגיד לך מה, אני עוסקת בעיצוב פנים, אני עוסק זהיר, זאת אומרת, אני עושה דברים ככה מהבית, עובדת בתחום של עיצוב, אבל תכלס מי שמביא את הפרנסה ועובד, בעלי הוא מהנדס תוכנה, הוא איש מאוד רציני. הוא שוקל לפתוח איזושהי חברת סטארט-אפ משלו ולהפוך להיות עצמאי וכו'. הוא יודע לעשות כסף, ואין ספק שאני ושני הילדים שלי תלויים בו כלכלית. ובזמן האחרון, תראה, אני מודה שאצלי חלה איזושהי התרחקות רגשית ממנו. וכנראה שזה בא לידי ביטוי, והוא שם לב לזה. ומה שקורה זה שהוא מתנהג כמו, סליחה על הביטוי, אבל כמו פולניה כעוסה ונעלבת. והוא מתחיל להתנהג אליי לא יפה ולדבר לא יפה. כבר שנה זה הוא ממש מעליב אותי ופוגע בי מילולית, גם ליד הילדים. ולאחרונה, כן, הוא נתן לי ככה איזה 2 צ'פחות רציניות מאוד. הוא נתן לי איזו סטירת לחי ומכה מאוד חזקה בגב, לא באותם פעמים. באופן הפיזי של המילה או מה? כן, פיזי, הוא גם נתן לי, אני לא יודעת, זה לא מכות, אבל זה, תשמע, הוא נתן לי סטירת לחי מאוד חזקה ומאוד פוגעת. זה היה כשהיינו לבד בלי ילדים, נכנסנו לוויכוח מאוד רציני בבית. ואחרי זה, בוויכוח אחר, הוא נתן לי מכה חזקה בגב, ממש התקפלתי. בכיתי, ואני לא סיפרתי על זה לאף אחד, אני פשוט כתבתי את זה לבטי. והאמת שזה קרה לפני שבועיים, הסתירה בגב הזאת, המכה בגב. ואמרתי לעצמי, די, גמרנו, זהו, עד פה, אני רוצה להתגרש. עכשיו הוא אמר לי, תשמעי, אם את מתגרשת, אני עושה לך את המוות. אני מרר לך את החיים, אני ארדוף אותך. אין שום בעיה, אבל את לא תקבלי את הילדים. אני אלחם על הילדים, על אפי ועל חמתי ועל גופתי, כי לי יש יותר כסף. אתה יודע, הוא משתמש בקטע של הכסף. וזה לא שחלילה להורים שלי אין כסף או משהו כזה, אבל תשמע, אסף, אין לי כוח עכשיו להתחיל להיכנס למלחמות האלה, ואני לא יודעת מה לעשות. ואני פוחדת, ואני שוקלת אם ללכת לעובדות סוציאליות, לרווחה. עכשיו תשמע, זה לא שאנחנו במצב כלכלי רע, אבל הוא אמר,
אני אזרוק אותך לרחוב. את תהיי חד-הורית מסכנה, אני אלחם בך בבתי משפט. איזה מין מילים האלה? זה גבר שאני מכירה מעל 15 שנה שהיה אהבת חיי, ואני הייתי אהבת חייו. וכך רצה הגורל שאתה יודע, עם השנים חלה איזושהי שחיקה, ואני אמרתי לו, בוא לטיפול זוגי, הוא לא רוצה. ואמרתי לו, מה אתה מתפלא? כאילו, יש המון דברים שאני לא אוהבת שאתה עושה, ותשמע, אני לא יכולה להחזיר את האהבה הזאת היום. למה לא? מה? למה לא? הוא השתנה בהתנהגות, הוא השתנה במראה שלו, בגלל שהוא כל היום יושב בעבודה, לא שאני איזה רזה יפהפיית הנילוס או משהו כזה, אבל הוא כל היום עסוק בעבודה, ותשמע, בן אדם לא מסתכל על עצמו כבר כמו פעם, הוא נורא הזניח את עצמו והוא נורא שמן, ותשמע, אסף, זה דוחה אותי, אני מצטערת, אבל יש לי איזשהו קושי עם זה. כן, יכול להיות שאלה? כן. תראי, כי אני אגיד לך משהו. בשיחות שאני מדבר עם אנשים, כמובן לא בטלפון, וזה המון תלוי בך, כן? זאת אומרת, זה המון תלוי בעד איפה את תלכי איתי. את יכולה להגיד לי, שמע, אני לא מכירה אותך, לכן תשתור פה, ופה עד כאן נפתחתי. את יכולה, אפשר להיפגש ואז לחשוף יותר. אז זה הכל תלוי בך, את בעצם לא שתחליטי מה לעשות, אבל אני שואל את השאלה. אוקיי. וזה כאן הקטע הכי חשוב, באמת הכי חשוב. קודם כל, לגבי הפגיעה הפיזית בך, זה חמור. נכון. זה חמור וזה חייב באיזושהי צורה לצאת החוצה. אבל אני מגיע איתך לסוף הדברים שלך לגבי מערכת הרווחה. אוקיי. במערכת הרווחה, אני יכול להגיד לך את זה באופן הכי ברור, אבל הכי ברור, שלא יהיה לך צל של ספק, שהמקום לכל כדור הארץ שיהפוך את העניין הזה לבאמת מכוער, ואני לא אומר שזה מכוער לא כרגע, אלא להכל אותך זה כמובן חמור ופלילי, וכל המילים המגעילות שאני יכול לומר. המקום שיהפוך את זה למקום הכי חמור זה מערכת הרווחה. לכן לשקול לפנות אליהם, אני גם לא רואה סיבה, משום שהילדים שלך לא בהזדקקות ולא בסכנה. לכאן ולכאן, אם זה יהיה במשמורת שלך או במשמורת שלו, הם ניהלו, יש כסף, נכון? הוא יש לו יותר מהמשפחה שלי, זאת אומרת. אז יש כסף, אז אני כרגע מסתכל על טובת הילד לבד. לטובת הילד היא לא מערכת הרווחה. אז בואו נוריד את זה מהפרק בכלל. ואם הוא ילחם בי בבצע, תשמע, אני לא מכירה את הדברים האלה. אני באמת עוד מעל לזה. אני אגיד לך מה, הוא יכול להילחם בך ואתה יכול להילחם בו, המלחמה תהיה מכוערת, זה אגב הילדים, והילדים הם הראשונים שיפגעו, הילדים בני כמה הם? 8 ו10. סליחה, צוציקים, קטנים מתוקים. מאוד, מאלפים. חלום חיי אלה. ופתאום כרגע הוא מת עליהם, אבל... הוא מת, אין בעיה. שנייה, החומה שלהם תתרסק. אני פוחדת מזה. לכן אני שואל אותך, ופה אני שואל אותך באמת, מיקי, וחלילה וחס שלא תביני אותי לא נכון, לפגוע בגופך זה חמור, ואני נגד זה, אבל עד כמה את באמת כנה עם עצמך ואמיתית עם עצמך, שאת באמת הוא בוכה אותך וכולי, כי זה השאלה האמיתית. שתביני, אני שומע את הכאב שבקולך, שומע אותו וחד וחלק, אבל אני עוד לא מעכלת את זה, אני תבין, אני מדברת איתך ואני עוד לא מאמינה שאני פותחת את זה ומוציאה את זה החוצה, כי אני בטוח. כי כשדיברתי עם פסיכולוגיות ושאלתי על שעת ייעוץ, אז הם ביקשו ממני ככה, אתה יודע, לתת איזשהו רקע קטן, וישר קפצו איתי בואי לשעות ייעוץ כל שעה כזאת 250-300 שקל. אני בטוח, אבל לפני שדברים חבר הכסף, ולצערי, ושוב, בכל מקרה, אם תגיעי לאיזשהו איש מקצוע, בכל מקרה זה לא משנה דרך מי דרך כסף, אבל אני מדבר לך הרבה לפני כסף. שתביני, אני מבין אותך,
תשמעי, השנים עושות את שלהן, וכל אדם מתוך מערכת הנישואים במשך השנים מתבגר, האהבה לא תמיד נשארת, הרזון והשיטפון גם לא. השאלה היא, באמת אני אומר, וכאן את צריכה לשבת עם מיקי ולהחליט. העניין הוא שיועץ או מגשר אמיתי וכנה, נשאל את השאלה האמיתית. כי אני לא נכנס לך לעובי הקורה ומה עשיתם ומה אתם, יש ביניכם משהו יותר מאשר המכה הזאת. אני מדבר על אחד ילמים או משהו כזה. השאלה היא מיקי, עם עצמך, את בנויה, באמת בארבע אמותייך וכולי, על הקטע של אני רוצה לסגור את הסיפור הזה. כי אני לא אומר לוותר, ובאדם הזה צריך להבין שלגעת בגוף שלך זה קודש קודשים, ואסור, חד וחלק. אם יש לו משהו איתך, מילה קשה, איזושהי תרעומת, איזשהו, אני יודע מה, הכל בסדר, אדוני, ידיים בכיסים, תשבו, ותגידי על קצה הצוק, אבל לדבר. תשמע אסף, אני אמרתי לו כזה דבר, אמרתי לו תשמע, אני אומר לך בכנות, אם אנחנו כבר פותחים, תראה, זה לא נעים ואתה גבר, אבל אני כבר די, כבר פותחת איתך הכל, אני אמרתי, אני לא מסוגלת להתקרב אליו פיזית. ואני אומר לך בכנות, לא מעניין אותי אם תהיה לו מישהי אחרת, לא מעניין אותי, שיעשה מה שהוא רוצה. באמת שיעשה מה שהוא רוצה, ושיהיה אבא לילדים ושיהיה בבית. אבל שלא יפריע לי גם לחיות את חיי במידה ואני אחליט משהו אחר. זה כאילו, שנינו ביחד וכל אחד לחוד. אני מבחינתי, כדי להפוך את הסבל הזה למשהו נסבל, אני מוכנה לחיות איתו באותו בית, אבל שמבחינתי יהפוך להיות כמו סוג של שותף. לא רוצה אותו כבעל. לא רוצה, אני באמת, אני לא אוהבת אותו, אני לא נמשכת אליו. אני חושבת שהוא מגעיל ביחס שלו, בקריזות שלו, בהתנהגות שלו. זה לא גבר שמגיע לו שיתקרבו אליו. אני מוכנה, ואלוהים יסלח לי שאני אומרת את זה בשביל הילדים. באמת. זה סוג של הקרבה כרגע. אבל אני רוצה לחיות את החיים שלי. מה, לא מגיע לי? אני לא מבינה את הדבר הזה. בואי תסביר לי את החיים שלך. מה זה החיים שלך? החיים שלי זה העבודה שלי, זה החברות שלי, זה הילדים שלי. אם אני רוצה לצאת או לשתות כוס קפה בחוץ, אז אני אעשה את זה בלי לפחד, או שהוא יחשוד שאני נמצאת עם מישהו אחר, או מישהו אחרת. את לא יכולה היום לקחת חברה לשתות כוס קפה בארומה? אני יכולה, אבל הוא עושה לי עכשיו סנקציות. אם אני רוצה לצאת בערב עם חברה או משהו כזה, הוא מתחיל לעשות לי ברדק. הוא לא... מה, אני הבייביסיטר שלך? אמרתי, תגיד לי, אתה לא מתבייש? אתה אבא של הילדים האלה, מה זה אני? ואני שאני נמצאת איתם כשאתה במילואים או כשאתה בכל מיני מקומות כאלה? מה, אתה לא מתבייש? תגיד לי, מה זה השטויות האלה? אגב, סליחה שבני כמה אתם? אני בת 38. והוא? הוא בן 42. 25 שנה. מה? כן. תראה מיקי, בואי אני עושה ככה, אני אלך איתך בין הטיפות ותרגישי חופשייה, יכול לעצור אותי, יכול להגיד לי אוקיי, להמשיך. אפרופו 38, אני עוד מעט אני אהיה בת כמה, אז אנחנו עכשיו, אני לידת 72, תאמין לי, אני כבר לא זוכרת בת כמה. אוי, אני צריכה להיות עכשיו, כן, נו. אני ניסו לצפור לגמרי. השאלה היא פשוטה, את צריכה לשבת עם עצמך ולהחליט, יש גם כאלה שמגיעים לימין מצבי בעיניים כאלה, טוב, וכאילו לסבול את הרע במיעוטו, הוא בבית, אני בבית, זה חיים עם ספוג מאוד לחוץ, זאת אומרת, כל בית קטן יכול לפוצץ משהו, ומעטים הזוגות שבין מגיעים למין הרמוניה כזו, ששותפות, אבל אני בטוחה שבתור אישה, אני לא יודע, לא ראיתי אותו ולא דיברתי איתו, לא אישה, תגידו שעושים כזאת, הוא מחליט, אולי להתייון לבלות, גם את לא בדיוק תהנים מהמצב הזה, וגם להתחיל לעצמו מחשבות, לא פתאום. חוץ מזה, אני מסתכל על טובת הילדים, ככל שהאנשים יותר נצרמים והכל פתאום נפתח, גם אני נכנס עם מישהו מעבוד מה קורה פה. והם קמים כרגע בין 8 ו-10, אבל הילדים הם אנשים מאוד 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 קולטים ומאוד מאוד מזמינים דברים.
תגיד שאנחנו לא מעניין על כלום. ואני בטוח שהילדים, כמה שהם קטנים 8 ו-10, הם הצליחו ומצליחים לקלוט דברים, ולפעמים גם זורקים לכם את זה בשמילה, יש התנהגות, למשל פתאום התנהגות מאוד אסרטיבית, התנהגות מאוד קיצונית, פתאום עצבים, פתאום פחד, פתאום נרתעים מלהיות רגע לבד איתך או איתו, כל מיני סיבות כאלה שכל פסיכולוגיה מערך את זה. זו החלטה שהיא בעצם הבסיס להכל, מה רוצה לעשות. יכול להיות שמגשר, שהוא אמין ומקצועי, יביא אתכם איזשהו עמק השווה, אני בטוח שהבן הזה חייב לך התנצלות בנגיעה בגופך. כן, ברור. אני אומר לך באופן הכי כנה, ולא יודע, תיפגעי ממני או לא, כולם המשטרה, בקטע הזה לא תעזור. זאת אומרת, אני לא מונע ממך את זה, זכותך המלאה. ואיפה היא תוביל אותך, אני לא יודע. אתה רוצה להגיד לי שגם המשטרה לא תעזור לי בקטע הזה? אז מי כן? אתה מבין למה אני פניתי לכל העמותות? כאילו, למה... תביני טוב, המשטרה... זה לא אמיתי. תראי, בניגוד אלייך, אני כגבר, עם אשתי, או גרושתי עשתה לי את זה, בתלונה במשטרה, אפילו אם תהיה שקרית, זה יפגע בי. כי השם שלי יוכתם, זה תלונה במשטרה, המשטרה ממהרת לך דברים. ואני לא הלכתי למשטרה. אני אמרתי לו, הפעם האחרונה שלך, אם אתה עוד פעם תיגע בי, אמרתי לו, לא רק שאני אגיש נגדך תלונה, אתה גם תהיה בכלא, ואני אעשה הכל כדי שאתה תהיה בכלא. הוא נבהל, האמת הוא נבהל. הוא נבהל, הוא קלט, אגב הוא התנצל, והוא ביקש סליחה, והוא אמר לי, איבדתי עשתונות, אבל אמרתי לו, ככה זה מתחיל. ככה כל הגברים המכים מתחילים. למה? כי הם לא מקבלים את מה שהם רוצים. למה? אמרתי לו, זה צריך להגיע לאלימות. לא בגלל זה, כי יש פעם אנשים שהם משתחררים על הטריגר של האלימות, וזה מתחיל מתקצות שלא עשו כלום, ויש כאלה, ואני לא מכיר את איך, יש כאלה שתופסים אותך כאפס, עוד לא התלוננת עליי, בטח נחלך יגלותי, לא תעניין עליי וגם לא תתלונים עליי בפעם הבאה. לא, זה לא נכון, אסף. אני כן אתלונן, אני לא יכולה עם ההתנהגות הפסיכוטית הזאת, אני חושבת שקרה לה משהו. אני לא יודעת. יכול להיות שהאישור, כי אני לא אומר שלא לפנות את תלונה, על תכלית זכותך המלאה, וזה גם עבירה על החוק, וזה פגיעה, וכל המילים מהטוב. כן. השאלה היא, באמת, כרגע, ואני תמיד אומר את זה גם לגברים וגם לנשים, תחשבי כרגע מאוד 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 קל לגבי עצמך והילדים שלי, מה זה אמור לתרום. כי אם ההחלטה שלך היא בסופו של דבר נעה לכיוונה, בוא נראה איך נחיה בשותפות אפילו, שהשותפות תהיה מגעילה, מה תתרום אותה תמונה? כאילו מה, לאיים על השאלה, שזה פעם נפסל, זה כל מיני נהלו כזה, מבינה? כן. אם ההחלטה היא לפוצץ את העניין הזה, אז הטריגר הזה פשוט גורם שהוא מדרון מאוד חלקלק, הגש קרינה, הוא יגיע לחקירה, יורחק מהבית, עכשיו מתחיל כל העניין הזה. אני לא רוצה להגיע לזה, אנחנו לא משפחה כזאת, אבל אני במצב, אני מרגישה שהמילה מצוקה, כל כך הזדהיתי איתה, שזאת הסיבה, כשאני פניתי לעמותה הזאת, אגב, אני לא ידעתי מה זה אומר איחוד משפחות במצוקה. אמרתי, אנחנו באמת משפחה במצוקה, אולי ייתנו לי איזשהו פתרון. כן. בואי נוגע את הרגל של הרווחה, תשמעי, בואי נוגע את הרגל של הרווחה. בגדול, את צודקת שפנית בקטע של משפחות במצוקה, כי המחשבה שלך הטהורה והנכונה והמאוד מאוד מובנת, אנחנו משפחה מצוקה, לא שיש נוגע כלכלית או משהו מהרווחה. לא, אבל אני פוחדת שתהיה. יפה. מיד הרווחה, לא שלא תעזור לך, ועכשיו אני אצא את כל הסיבות הטובות והלא קיימות, למה לפוצץ לך את הכל. והילדים, ברגע שפונים לרווחה, הם בסכנה. כל אדם. באמת, כל אדם. מה? רק שנייה. מאמא, אני... עוד כמה דקות מתוק, כי אני תכף באה להכין לך. תתאפק עוד קצת, לא נורא. לא חייבים ישר קינוח אחרי האוכל. כן, כבר לחוץ על הקינוח שלו. כן, אתה רואה למה אמרתי לך שזה? אבל... כן, מה רציתי להגיד לך? תשמע, אני באמת... אגב, אתם לוקחים כסף על העזרה? או
אני לא מבינה בדברים האלה, באמת, אני גם לא איזה חיית פייסבוק היסטרית או משהו, כן, אני רק עכשיו ככה... מה לא לוקחים כסף? אני לוקח ממך גרוע. יש עמותות שיקחו ממך פתיחות תיקים, כל מיני כאלה וכולו, כסי. אוקיי. הייעוד שלי, אם זה להכניס לך למה לעשות ואיך עושים, וכל זה שיחה בכיפית חברית, וכמו שנראית לך מקודם, כמה שאת נפתחת, זה החווה שלך. איפה את מגיעה זה החווה שלך. העניין של כסף אני לוקח מהגרוע. אם את צריכה נגיד, פתאום רשמיות של עורך-דין, או ייעוד של מגשר, או ייעוד של פסיכולוג, וכולם לא קשורים ברווחה, זה המוטו שלי שאף אחד מהם לא קשור עם הרווחה ולא עובד עם הרווחה, וזה בנראה עם הפסיכולוג הזה, עם אותו מגשר כמה לוקח, או אותו עורך-דין כמה זה לוקח. אוקיי. מה שאתם שווים אליכם זה בעיה שלכם. אבל... אני פשוט אנשים שעובדים ועובדים לעשות עבודה. אוקיי, אבל אני מדברת על זה למשל שאני ארצה נניח, לא יודעת מה, זאת אומרת, איזושהי עזרה באמת של תפסים או משהו כזה, זאת אומרת, אני באמת לא, נניח מבטי או מיעקב, בני ששכר, הוא ייקח לי כסף נניח אם אני ארצה להיפגש איתו או משהו כזה? אם אתה צריך, אני איתו בקשר הרבה מאוד זמן לא. אני לא יודע אם הולכים, אני חושב שהם הולכים, כי הם לא, תחליטי, ולמי שתפני זה החלטה שלך, זאת אומרת, אם תחליטי, חלטה שנעזור בכיף, אני יודע מתגורה, ואם צריכה לסיוט, לרשום משהו, לנסח משהו, לעבור הלאה, בכיף, מה שאני יכול לעזור לסייע, אם לא, יש חבר'ה אחרים שעשו את זה. אם תחליטי גם יאקי, כל מיני שכר או עמותה אחרת, זה סופר, זה מה שתחליטי, למה הם לוקחים, אני לא יודע. מי זה יאקי? יעקב שכר. אתם קוראים לו יאקי. זה נשמע יותר טוב מזה. אני לא בקשר איתו, אני לא יודע מה הם עושים כרגע, הולכים, לא בקשר איתו. אם תחליטי לפנות דרכם, זה איך שתחליטי. מה עושים, איך עושים, משהו אחר. אני שוב לך עזרה בכיף, מה שאני יכול לייעץ לך טלפוני, פגישות, להיפגש, לייעץ, תכווין, לראות. אני, לדעתי, להעמיד אותי, כרגע מה שאני רוצה שאני נמצאת, זה לראות אותו בשיחה הכי כנה שבעולם. הכי כנה והכי פתוחה שיש. זאת אומרת, איך קוראים לבעלך? אייל. אייל, תגיד לו, איילי, בוא, שב. היום בארומה כוס קפה. איפה אנחנו נמשיכים את הדיון? בלי ילדים מעצם, כן, דיר בלק, בלי ילדים מעצם. אם יש לך מישהו שיכול ככה בבסיטר, אמא, סבא, סבתא, כל מיני אחים אחרים. כן, אני יכולה לעזור, זה לא בעיה, אין לי... קחי אותו, שיקחו בבסיטר איזה כמה שעות בערב, תבקשי איתו בבית, בכיף בארומה, היה לי, איך משהו קדימה? כי המצב הזה הוא בלתי נסבל, אתה לא יכול להרים עליה את השעות כאלה רכוש שלך. נכון. ובדעת שני, איך מתקדמים קדימה כדי לשפר את זה. גם מגשר, שהוא באמת אמין, יש כאן דברים מגשרים שזורמים לכיוון הגירושי. אני מרגיש בדבריי שאת לא פנויה 100% הכיוון הזה. אני לא רוצה בתוך תוכי, תבין, אני לא רוצה, זה רק בגלל ההתנהגות הבלתי נסבלת שלו. אני בן אדם של הרמוניה, אני מזל קשת. אני לא... תביני, ומה הוא המזל שלו? מה? מה המזל שלו? תלה. הוא לא... כן, אנחנו שנינו מזלות אש, לא פשוט. מזלות אש, כן, אבל הבעיה היא שהתלה, יש לו מצח כזה מאוד קשיח, קשתן. כן, כן, והוא גבר, וזה לא פשוט, והוא חושב תמיד שהוא אי אפשר להתחרות איתו, הוא מת על עצמו, לא יודעת איך להסביר לך את זה. עזוב, הוא נהיה קשה עם השנים. תראה, אני אגיד לך משהו. קודם כל, הייעוץ שלך, קודם כל תודה רבה על השיחה הזאת, והייעוץ שלך, אתה מקסים ואתה על הכיפק, ובאמת, אני שמחה שאנחנו מדברים. השאלה, מה ההכשרה שלך? זאת אומרת, אתה גם כן היית פעם חבר בעמותה, או כאילו... אני הייתי פעם בעמותה של יעקב שכר, אני פעיל בכמה עמותות, אני כבר הרבה זמן לא בעמותה שלו. אני פעיל גם כאדם פרטי שמסייע למי שפונה אליי, וגם דרך עמותות אחרות שפונה אליי לכל מיני הכוונות, ייעוץ, קשר עם בעלי מקצוע במקומות באזור המגורים, כל מיני כאלה. מה שאני יכול לעזור בתחום שנגד הרווחה בכיף. נגד הרווחה זה סכנה שאל תגיעי לשם בכלל. תגיד לי רגע, יש לי ככה שאלה, ככה לילך מאוד עוררה את, אתה יודע, כל דבר ככה הוא רגיש לי כזה. למה היא שאלה אותי אם התנועה למשפחות במצוקה הם לקחו ממני כסף
כי יש עמותות שלוקחות כספים, ולצערנו גם אחר כך נעלמים, וכל מיני הבטחות שונות. יש כאלה שהם רציניים, יש כאלה שכל מיני כאלה. אני לא אומר מי הם מה הם, אבל יש כאלה לצערי עמותות ש... לא רק שהם תגיד... אוקיי, לא, אני אגיד לך למה, אני פשוט, הם אמרו שהם נפגעים של העמותה הזאת. אתה מבין? כן, יש שמגיש עמותה, כן, כן. העמותה של... פנו אל עמותה לבקשת סיוע ועזרה וכולי, והעמותה לקחה כספים, לקחה מסמכים, החתימה מסמכים, בסוף עוד שעשו דברים, הם משתמשים בשמות של כל מיני אנשים אחרים, כל מיני כאלה. מה? יש בדף הזה של ה... כן, אני רואה, האמת שאני קראתי קצת אתמול, אני ככה הייתי די מופתעת שיש שם המון כעס עליהם, קוראים להם שי ואיילה, נכון? כן. בעמותה הזאת, ואני ראיתי שיש המון כעס שם, שהם מאוד כועסים עליהם, ואמרתי לעצמי, אני רוצה להגיד לך שאני ניצלתי, כאילו מה, אם תאר לך שאני הייתי נופלת בפח הזה, אני הייתי באמת פונה אליהם, הם היו חוזרים אליי, ואז מה, היו גובים ממני כסף ונעלמים או מה? לא מבינה את הקטע. לא יודע מהם, אבל יש כמו כאלה. יאללה, לא יודעת, זה נשמע לי הזוי, תגיד לי, באיזה מדינה אנחנו חיים? או שאני באמת תמימה, או שאני לא יודעת, אני לא רגילה לדברים האלה. באמת, אסף. לא יודעת, זה נראה לי הזוי. בכל מקרה, איך אני יכולה לדעת על מי לסמוך? אסף, תגיד לי. אין על מי לסמוך, על מי שבשמיים. תשמעי רגע, אני רוצה לבוא איתך לנושא שלך רגע. כן. אמרתם לגבי הנושא של ילדים ואתם משפט. תשמעי. כן. ברוב המקרים, רוב מוחלט של המקרים, גם אם יוכיח שמצבו הכלכלי הרבה יותר טוב משלך ועבודתו מסודרת וכולי. בינתיים, צערנו הרב הגברים, בינתיים המשמורת היא כמעט תמיד אצל האמא, ומזונות לפי הרבנות בישראל, אנחנו יהודים, נופלים באופן מוחלט על האבא. ואת אומרת שמצבו הכלכלי טוב. כן. יש לך 2 ילדים, נכון? כן. הדירה משותפת? כן. ואתם גרים כולכם בדירה, נכון? ברור. יפה. הדבר שמה שיקרה בפועל ב-99%, אלא אם כן הוא יכיח דרך כל מיני דרכים שאת אישה מורדת ולא יודע מה, או אישה פוגענית, וגם קשה מאוד לעמוד מול בתי משפט ומשפחה בקטע הזה, כי בדרך כלל יקבע בית המשפט שהוא חייב למזונות, ואם מצבו הכלכלי טוב, אז המזונות שלו יהיו כולל המדור פלוס מינוס כמעט 4,000 שקל. לילד? לא לילד, 2 ילדים. עם המדור וכל זה, כמעט 4,000 שקל, תלוי איזה שופט ליפול. 2 בני 8 עד 10, זאת אומרת, הם עדיין מחויב אבסולוטי על המזונות האלה, כך שהאמירה שלו, אני אשחק איתכם מהילדים בבית משפט, היא מופרכת, אבל, וכאן האבל הגדול. אם אחד מכם, או הוא, או את, יפנו למערכת הרווחה כדי לנסות לראות איפה אפשר למגר את השני, המקום שיפגע באופן הכי בטוח זה הילדים. הבנתי. שם זו סכנה גדולה. הבנתי. לכן, כל אחד יכן דיר בעלק. הבנתי. אוקיי. לא יודע איפה זה מגיע ממחד שניכם, מה הרמות של העצבים בבית וכולי. בזמן האחרון המון, אבל תשמע, אני אקשיב לך. את יכולה לשאול אותו אם... מה? איפה אתה גרים? בראשון. בראשון? כן. שכנים שלי, איפה בראשון? ברחוב נורדו. מה? כן, איפה אתה גר? היה לי, תקשיבי טוב, תגידי, היה לי, בואו, נפגש בחור נחמד בראשון, מתי שאת רוצה... איפה אתה גר? אני גר בראשון, בוולפסון, בראשון. בוולפסון? כן. אני מתה על הרחוב הזה, רחוב קטן מלא בעצים, נכון? מול הקניון ז'בוטינסקי שם? כן, בדיוק, קרוב. בואי, תגידי לו... איזה עולם קטן, נו. בוא ניפגש כוס קפה באחד הערבים פה,
באיזשהו בית קפה, כמו אני יודע, מושבה ברוטשילד, אבל בשביל שם כל הרחוב סגור, יערות נחמד שלנו. נכון. או שיפגש אפילו במדרחוב באיזשהו מקום. תקן, שתי כוס קפה, זה גם. מה אני יכול להתחיל, מה הוא יכול להפעיל? כלום. אתה יודע מה? כוס קפה. אתה יודע מה? תשמע, אני באמת, בשביל הקטע, בשביל הספורט, אני אנסה לעשות את זה. באמת, אמיתי לגמרי. אני מוכנה לישון על מה שאתה אומר לי, כי אני עד עכשיו הייתי נסערת. אני מוכנה להקשיב לך. באמת, אני אשן על זה ככה, כי היום אני לא בא לדבר איתו, אני לא אהיה עד הלילה בבית. וזהו, ואני גם הבטחתי לילד קינוח. הבת שלי עוד מעט אני גם צריכה ללכת להביא אותה מחברה, אז בוא נעשה כזה דבר. אני האמץ לליבי את דבריך, אני באמת אנסה לפעול בעניין הזה, נראה איך אני זורמת עם זה, ואני אהיה איתך בקשר במהלך השבוע. ואני ככה, אפילו אתה יודע, אס-אם-אסים, הודעות, לא משנה, אני אהיה איתך בקשר ואני אגיד לך מה קורה ולאיזה כיוון זה מתפתח, אם זה מתפתח לטוב או לרע. מה אתה אומר? אוקיי, נכון? כן. אם הוא חלילה מראים על אחד אחרי התנצלות... וואו, אני מתקשרת אליך ישר בהול, לא מעניין אותי באיזה שעה. אין בעיה, יכול גם בלילה, אין בעיה. אבל העניין הוא שבאמת, אם חלילה הוא עושה את זה, אחרי התנצלות כנה וכולי, אז באמת אין אדם... לא, אין מקום, ברור, אין מקום למחילה, אין. אני באמת לא אוותר פה בקטע הזה. בכל מקרה, אסף, אתה מקסים, ואני ממש מודה לך על השיחה הזאת. וזהו, אני בינתיים אהיה בקשר גם בקבוצה. בכיף. כן, אין בעיה. בסדר? אוקיי. יופי, אז תודה רבה ושיהיה לך יום מקסים. תודה לך, ביי ביי. על הדבר. מה זה ויקי? מה זה ויקי? מיכאלה? כן, מיכל. אבל אני כבר מגיל מהבת מצווה קוראים לי מיקי, החברות, אז זה נדבק לי. ממש ככה. כן. אין בעיה, בכיף. טוב, אז אנחנו נהיה בקשר, בכיף. בכיף מגי. יאללה. דאס, הילד הקטנצ'יק יאכל קינוח טוב. תודה. מה מכין לעלות? הילד שלי, לצערי, במקום לאכול אבטיח טוב, הוא רוצה זה. הוא אוהב פיתה עם שוקולד. אין, זה מכה. פיתה עם שוקולד. נוטלה, לא סתם, כן. הוא נוטלה, הוא אוהב את הכי טוב. שפיילי, סתם. חבל לך על הזמן. אם אנחנו בגילו, היינו תופעים אבטיח. איזה שוקולד השחר, מי היה אוכל את הדברים האלה? נוטלה, שמוטלה. שחר מכין את הבגדים, אוכלים מגיש. נכון. בן כמה אתה? אני בן 43. ילד. את ילידת ראשון? אני? לא, האמת היא שלא, אני בכלל ילידת תל אביב. אני גדלתי ביד אליהו זה כמה שנים טובות, ובוא נגיד שב10 שנים האחרונות עברנו לראשון. גרנו גם בנס ציונה, כאילו עברנו כל מיני, בגלל העבודה שלו. איש הייטק, אמרתי לך, פארק המדע. הוא איש מאוד מאוד רציני, אבל עזוב, בעבודה הוא בן אדם אחד, בחיים הזה הוא בן אדם אחר, אבל עזוב, לא ניכנס לזה, אני רצה לילד, לא נעים עם הילד, ואני אהיה איתך בקשר. יאללה. תודה רבה. תודה לך. יאללה, ביי ביי.